בגמרא, במסכת תענית מובא, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב יום הכיפורים, ובהם בנות ישראל היו יוצאים לחול בכרמים, והבחורים היו יוצאים, והיו הרבה הרבה שידוכים וזיווגים יוצאים מהמחולות האלה. כל זה שהבנות היו הולכות לחול בכרמים, הכוונה לרקוד בכרמים, והבחורים היו הולכים למצוא את הבת זוג שלהם, מובא שזה היה על דעת חכמים. ולכאורה זה דבר מאוד פילי. איך התירו חכמי ישראל בדורות האלה, שהבנות ילכו לרקוד בכרמים והבחורים ילכו לחפש בת זוג. הרי איפה כל עניין של שמירת עיניים, גדרי צניעות וכדומה? ומובא, זה שאלה גדולה מאוד, ומובא שבט"ו באב יורד אור של הזיווגים האמיתיים. פירוש הדבר שחכמי ישראל ידעו שאם יהיה מציאת חן בין בחור לבחורה, זה אך ורק מחמת שזה הזיווג האמיתי. כמו שיהיה לעתיד לבוא. שלעתיד לבוא לא יהיה רצון של התחברות, של להכיר, של לבנות בית, אלא אם כן זה הזיווג האמיתי. בט"ו באב מתעורר האור הזה של הזיווג האמיתי, לכן כל מי שצריך זיווג, זה הזמן להתפלל למצוא את הזיווג, כי זה יום שיורד אור הזיווגים האמיתיים לעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.